אמרנו עכשיו בסליחות, בפיוט הראשון, יום עשירי צווה בן בוזי החוזה, כתוב לך בספר המחזה, לזיכרון לעם נמס ונבזה, את עצם היום הזה. הפייטן, כשהוא בא לציין את תוקפו, את משמעותו של היום, בוחר לדבר על הציווי ליחזקאל הנביא, לכתוב בעצם היום הזה, שמח מלך בבל את ידו על ירושלים. הוא לא פונה אל התיאור של, במשפטים האלה, התיאור הריאלי, ההיסטורי, של מה שקרה. זאת אומרת, בירמיהו פרק נון ב', כתוב, פרק נון ב', פסוק ד', והיא בשנה התשיעית למולכו של צדקיהו, בחודש העשירי ועשור לחודש, בא נבוכדרצר מלך בבל, הוא וכל חילו על ירושלים, ויחנו עליה ויבנו עליה דייק סביב, ותבוא העיר במצור עד ה-12 שנה. כן? שנה תשיעית, שנה עשירית, שנה 11. לכאורה שנתיים וחצי. כלומר, בעשירי לחודש נבנה... התחיל המצור, נבנה דייק, שבונים כדי לעטוף את העיר שלא יוכלו לצאת, ואחר כך כדי לתקוף את החומות. זה האירוע, העיר הייתה במצור. פייטן לא פונה לנביא ירמיהו, אלא ליחזקאל. הפסוקים ביחזקאל, עכשיו נקרא אותם, יחזקאל פרק כ"ד, והוא גוזר את המשמעות של הצום, עצם תקנת הצום, לא מ... עצם המאורעות כפי שמתוארים על ידי ירמיהו, אלא מהפסוקים ביחזקאל, שם מצטווה יחזקאל לכתוב את היום הזה. נגיד קודם כל משהו ברור, אבל צריך להניח, ההבדל בין שני המקורות לעשירי בטבת, הוא לא רק שני נביאים, אלא ירמיהו, כשהוא כותב בספרו את המאורעות של עשירי בטבת, הוא כותב אותם על בשרו, מדמו ממש, הרי הוא נמצא בירושלים. כן, זה מקום מגוריו באותם השנים, מקום נבואתו, תפקידו. וכשהדברים נכתבים על עשירי בטבת, כאילו הממשי, הם נכתבים על ידי אדם שהוא בעצמו חלק מהאנשים שניתנים במצור באותה שעה. זה בספר ירמיהו. יחזקאל, כשהוא כותב את היום של עשירי בטבת, לא רואה מה קורה. כן, ולא נמצא... יחד עם שאר בני ירושלים הניתנים במצור, אלא הוא מקבל את מצוות השם, ויחד איתה גם את המידע שבאותו היום מתחיל המצור. הוא לא חלק מהסיפור. והצום, כמו שכתוב כאן בפיוט, באמת כך בחז"ל, הצום נגזר וניתן דווקא על נקודת המבט, או מתוך נקודת המבט, של הנביא שנמצא רחוק בבבל, יחזקאל, שכל נבואתו ראי בבבל, ירמיהו כל נבואתו בירושלים, דווקא נקודת המבט של הנביא הרחוק של יחזקאל, היא זאת שקובעת את היום כיום צום. תכף נראה את הפרק, יחזקאל פרק עבדה, כבר אתם מוזמנים לפתוח. לפני כן נשאל, כאילו מה שהראו לשאול לפני 5 דקות, אבל נשים את זה עכשיו, שזה אני חושב השאלה הראשונית, החשובה, הבסיסית, על מהותו של הצום הזה. המידע ההיסטורי שביום הזה התחיל הצום הוא ברור. בעשירי בטבת, כמו שאמרתי, הוא נמצא בשני מקומות שמשלימים או מגבים אחד את השני, גם בירמיהו, גם ביחזקאל, והמשמעות היא ברורה, תחילת המצור. אבל השאלה, למה ראוי היום הזה להיות יום צום, בפני עצמו, היא שאלה שחייבים לשאול, שהרי כך טבע הדברים, כך הוא סדר ההיסטוריה, בסדר המאורעות, שדברים לא קורים בבת אחת, וההשתלטות הבבלית על יהודה וירושלים החלה עוד לפני עשירי בטבת, ועוד לפני כן, נכבשו הרבה מערי יהודה, ועוד לפני כן נתלה עצמאות בממלכת יהודה ונשארה רק בירושלים, ואחר כך היה מצור, ואחר כך עברו עוד 2.5 שנים, ואחרי 2.5 שנים של המצור, בתוכו תכף נראה, קרו כל מיני דברים, ואחר כך נפרצה העיר ב-9 בתמוז, ב-17 בתמוז, תלוי במקורות, וגם זה צום בשבילנו, ובסוף נחרב בית המקדש. עכשיו, אם הייתה כנסת ישראל, או היו נביאים,
אומרים לנו לצום רק בעשירי בטבת, כי זה היום שמציין את תחילת הסוף. אנחנו מבינים, אם היו אומרים לנו צומו רק בתשעה באב, כי זה הסוף ממש, הכל נגמר, שריפה העיר וכו', גם אנחנו מבינים. אבל בחירה של כמה נקודות ציון על פני אותו רצף היסטורי, בתוך שנתיים וחצי, היא לא מובנת. כאילו, למה יש משמעות נפרדת לכל אחד מהימים האלה? ובעצם אלה ארבעה ימים, לא שלושה. זאת אומרת, כן, שהם בתוך שנתיים וחצי, קצת פחות משלוש שנים, עשירי בטבת של השנה התשיעית למלכות צדקיהו, 17 בתמוז או 9 בתמוז, למעשה אנחנו צמים 17 של השנה ה-11, שנת ה-12 למלך צדקיהו, שנתיים וחצי אחרי התאריך הראשון, 9 באב וגם 10 באב, כן, הרי יש מין בהלכה שרואים לתוך 10, כי הבית נשרף בעיקר ב-10, אבל התחיל ב-9 של אותה שנה, שלושה שבועות אחר כך, של שריפת בית מקדשנו, ו... א' בתשרי, שלמעשה אנחנו עושים ג' בתשרי, אבל זה היה באלף בתשרי של רצח גדליה בן אחיקם, חודשיים אחר כך. זה רצף אחד של מאורעות וארבעה צומות. בטבע הדברים, קובעים תאריך אחד, הזכרנו לפני רגע, יש יום השואה, אז יש תאריך. אז בפועל אנחנו מציינים שניים בגלל כאילו הבדל במשמעות והקביעה השונה של כנסת ישראל והרבנות, אבל באמת יש תאריך אחד, יום עצמאות. יש תאריך אחד וכן הלאה וכן הלאה. מה המשמעות של קביעת עשירי בטבת? עכשיו נקרא את פרק כ"ד, על רקע מה שכבר אמרתי, שהפיוט וחז"ל שמים את המוקד דווקא על נקודת המבט היחזקאלית, זאת הרחוקה, זאת שמסתכלת מבבל, לא זאת שנמצאת בירושלים, ולכאורה ההפך היה צריך להיות. כלומר, שנקודת המבט צריכה להיות של אלה שנמצאים בתוך ירושלים. אבל נראה. אז יחזקאל פרק כ"ד. והיא דבר אדוני אליי בשנה התשיעית, בחודש העשירי, בעשור לחודש למו, תאריך שראינו בירמיהו. עשירי בטבת, שנה התשיעית לצדקיהו. בן אדם, כתוב לך את שם היום הזה, את עצם היום הזה. שמח מלך בבל על ירושלים בעצם היום הזה. כאמור, יחזקאל יודע את זה מתוך הנבואה. אין לו מקורות מידע אחרים, כפי שנראה מיד, גם לא יכולים להיות לו. הוא לא יודע את זה באופן ישיר, לא הגיעו שליחים ולא התפרסמו חדשות, אלא הקדוש ברוך הוא אמר לו. והביטוי הוא ביטוי שאומר דורשני, כפי שהדגשנו בפיוט, כפי שחז"ל מדגישים בתלמוד, כתוב לך את שם היום, את עצם היום הזה. הוא מצטווה לכתוב את היום הזה. מה שכבר אומר לנו שהיום הזה הוא בעל משמעות בראייה הנבואית, שהוא לא רק נקודת ציון בכרוניקה של החורבן, נכון? צריך לכתוב את זה, לכתוב אותו. וגם הביטוי את עצם היום הזה, שחז"ל הדגישו כמה פעמים, שמקום שנאמר עצם היום הזה, יש ביום הזה חשיבות ומשמעות מיוחדת, יום יציאת עם ישראל למצרים, פסח ועוד. ועכשיו הוא מקבל נבואה שמפרשת את המשמעות של הכתיבה. למה צריך לכתוב את עצם היום הזה? למה הוא משמעותי? יום עשירי בטבת. כלומר, ידענו שהבבלים יבואו, זה נאמר גם בנבואות יחזקאל וגם בנבואות ירמיהו. עוד לא קרה, כלומר, יש התקדמות משמעותית בכרוניקת החורבן, אבל החורבן עצמו עוד לא קרה. כן, קורו הרבה דברים בדרך. אז הוא מקבל את הדברים הללו. הוא משול אל בית המרי, משל, זה הכינוי מקובל לעם ישראל, בית המרי. עם משמעות היא ברורה. בספר יחזקאל. ואמרת עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, שפוט אסיר שפוט, וגם יצוק בו מים. מעמד אותו על האש, את הסיר, וגם יצוק בו מים. יכול אפשר לפרש שהוא הצטווה לעשות את זה בפועל, כמו שיש כמה פעמים ביחזקאל שהוא מצטווה לעשות מעשים בפועל, מה שאנחנו קוראים מעשים סמליים, כן, מעשה סמלי של הנביא, ואפשר לומר שהוא רק מצטווה לספר להם סיפור. תקשיבו, שמתי את הסיר על האש, ומילאתי אותו מים, ככה או ככה. אסוף נתחיה אליה. כל נתח טוב יריך וחטף, מבחר עצמים מלא. קח חלקי בשר מהקצב, ושים אותם בתוך הסיר, המלא מים, כדי לבשל את הבשר. מבחר רצון לקוח, וגם דור העצמים תחתיה. קח את החתיכות הכי טובות שיש, מהצון שלך, חתוך אותן,
אשים אותם בסיר, וגם אסוף דור את העצמים תחתיה, רתח רתחיה, וגם בשלו עצמיה בתוכה, תרתיח את האש, תעלה את החום, והתבשל הבשר שבתוך הסיר. לכן כה אמר אדוני אלוהים, אוי עיר הדמים, סיר אשר חלעתה בא, וחלעתה לא יצא ממנה, לנתחיה לנתחיה הוציאה לו, נפל עליה גורל, כי דמה בתוכה היה על צחיח סלע, שמת הוא לו, שפחת הוא על הארץ, לחסות עליו אפר, להעלות חימה לנקום נקם, נתתי את דמה על צחיח סלע, לבלתי היכסות. לכן, כה אמר אדוני אלוהים, אוי עיר הדמים, גם אני אגדיל המדורה, הרבה העצים, הדלק האש, אתם הבשר, וערכך המרקחה והעצמות יחרו. ועמידי על גחלי הריקה למען תחם וחר הנחושתה. וניתחה בתוכה תומעתה, תיתום חלעתה, תאונים הלעת, ולא תצא ממנה רבת חלעתה, באש חלעתה, בתומתך זימה ינתי ארתיך ולא תהרת. מתומתך לא תתארי עוד, עד אני חי את חמתי בך. אני אדוני דיברתי, באה ועשיתי. לא אפרע, ולא אחוס, ולא אנחם. כדרכייך וכעלילותייך שפתוך נאום אדוני אלוהים. טוב, זה החלק הראשון של הנבואה, יש עוד חלק, תכף נראה, אבל נעצור כאן. הנבואה שיחזקאל מקבל כדי להבין את המשמעות של עשירי בטבת, היא נבואה שכוללת דימוי מזעזע, באמת מזעזע, כן? וצריך להפעיל את הדמיון שלנו, אבל אני חושב שלא קשה לעשות את זה, כי לכולנו יש את התמונה הזאת באופן מאוד מאוד חי, בתוך התודעה שלנו. יחזקאל לוקח סיר, שם אותו על האש, מרתיח מים, ושופך בפנים הרבה חתיכות בשר. והמשמעות של הדימוי היא שחומות ירושלים הם הסיר. אתם מבינים, אתם רואים את זה נגד עיניכם, נכון? חומות ירושלים הם הסיר. ויש אש בוערת מתחת הסיר. מי זאת האש הזאת? חיל בבל, ששם את המצור. והוא האש שמובערת מתחת לסיר, כלומר, מתחת לירושלים. ומבחר הצון והחלקים והנתחים הם אנשי ירושלים, כן? שנמצאים בתוך הסיר. ומה הולך לקרות בזמן הזה? הסיר עומד על האש והוא מורתח. והעצמות התבשלו והתבשלו עד שיחרחו וישרפו. בלי הפסק. כלומר, השנתיים וחצי, זה לא ידוע באותה שעה, אבל אנחנו אומרים את זה עכשיו רטרוספקטיבית, השנתיים וחצי של המצור, הם זמן של בישול הבשר, והבשר הוא עמך ישראל, אנשי ירושלים, עד שישרפו, עד שיחרחו, עד שהסיר עצמו ישרף, וגם החומות לא יישארו. זה יקרה ב-17 בתמוז, אנחנו יודעים, כאילו כן, בעוד שנתיים וחצי. זה הדימוי. עכשיו, מה משמעותו של הדימוי הזה? נחשוב במונחים היסטוריוזופיים, כאילו, מה המשמעות של הדימוי הזה? בעצם מפורש במילים שלו, אבל שנבין לאן הדימוי הולך. שבעשירי בטבת, לא, זה לא רק שקרה עוד שלב, ועכשיו, כמו שלפני כן, יכול לקרות כל מיני דברים, גם עכשיו יכול לקרות כל מיני דברים. בעשירי בטבת בעצם התחיל תהליך ארוך של סבל, של עינוי. והתהליך הזה הוא תהליך חד-כיווני, דרך ללא מוצא, אל חזור. עם ישראל מתבשל, נחרח, נשרף, בתור סיר הלחץ של ירושלים. בעצם זאת המשמעות. והמילים מפורשות. יען תיארתיך ולא תהרת, מתומתך לא תתארי עוד. כלומר, אין יותר דרך חזרה. הבשר מתבשל, זהו זה. הנחתי את הבשר על האש. ככה הנביא אומר. אני השם דיברתי ועשיתי, קשיבו למילים, לא אפרע, לא אחוס, ולא אנחם. אין חזרה. ממילא מובן, כאילו שהתחלנו, בעצם היום הזה, כתוב לך את עצם היום הזה, כי זה יום הגזרה. ומה שקורה מעכשיו, זה העונש. כל השנתיים וחצי האלה, כי הסיר מתבשל, וכל מה שיקרה שם, במונחים היסטוריים, אלה יהיו יריות ספורדיות, במונחים של היום, כן, כן, אבנים שיושלחו פנימה, זה יהיה הרעב שאנשים ימותו ממנו, כן? זה יהיה כל מה שיקרה שם בפנים, כל מה שמתואר באיכה, כן?
שאנשים שמתים ברחובות וכולי, זו המשמעות שזה מונחים היסטוריים. במונחים נבואיים, הסיר הונח על האש, הקדוש ברוך הוא הניח את הסיר על האש, ואין חזרה ואין דרך לסגת משם. זה עצם היום הזה. לכן עכשיו זה החורבן, לא עוד שנתיים וחצי. הוא יסתיים בעוד שנתיים וחצי. זה פרק זמן אחד, כאילו זה רגע אחד נורא של שנתיים וחצי, שלמה הוא לא קורה ברגע אחד ממש, כי חלק מהחורבן זה גם השנתיים וחצי האלה, זה הסבל. כן, זה מה שקורה שם. אבל יש עוד משמעות למה שנאמר. בואו נראה. ויהי דבר אדוני אליי לאמור. בן אדם, הנה לוקח ממך את מחמד עיניך במגפה, ולא תספוד ולא תבכה ולא תבוד אימתך. הענק דום, מתים אבל לא תעשה, פרחה חבוש עליך, הרבה הלכות חזל לנו מהפסוקים האלה לגבי הלכות אבלות, כי נאמר לי יחזקאל מה הוא לא יעשה. כלומר, אסור לו להתאבל. אז אנחנו יודעים, אנחנו יודעים מה עם הלכות אבלות, מה צריך לעשות. פרחה חבוש עליך, פרשו חזל, תפילין, אז אין תפילין, כן? ראשון, יום שני, משנה מועד קטן, ביום שני של אבלות. ונעליך תשים ברגליך ולא תעטה על שפם, ולחם אנשים לא תאכל. כלומר, שלא תהיה סעודת הבראה. אבלות עושים זאת עברה. כלומר, מחמד עיניך יילקח ממך, מי זאת מחמד עיניו? אשתו. ולא תוכל להתאבל. זאת הנבואה. ודבר אל העם בבוקר, ותמות אשתי בערב, וכאן הממשות של הנבואה. אמרנו שהנבואה מרובה במעשים סמליים, במיוחד של יחזקאל יותר מכל הנביאים, ואם נניח שגם הנבואה של הסיר הייתה מעשה סמלי, גם פה יש מעשה סמלי, אבל מעשה סמלי נורא. כלומר, הסמל זה שאשתו מתה, כן, בפועל ממש, והוא מצטווה לנהוג בדיוק כמו שהשם אמר לו, לא להתאבל. ואז הבוקר כאשר צוויתי, ויאמרו אליו העם, ויאמרו אלי העם, הוא מספר, סליחה, הלא תגיד לנו מה אלה לנו כי אתה עושה? וזו מטרתו של המעשה הסמלי, לעורר זעזוע, תמיהה, פליאה, שאלה, מה המשמעות שזה? למה אתה לא מתאבל? למה אנחנו יכולים לבוא אליך, לעשות סעודת הבראה? למה אי אפשר לנחם אותך? למה אתה לא מתנהג כאבל? ואומר עליהם דבר אדוני יעלה למור אמור לבית ישראל, כה אמר אדוני אלוהים, הנני מכלה את מקדשי גאון וזכם, מחמד עיניכם, ומחמל נפשכם ובניכם ובנותיכם, אשר עזבתם בחרב יפולו. מחמד עיניכם זה בית המקדש, ובניכם ובנותיכם. זה המשל אשתו, והנמשל, נמשל ההיסטורי. ועשיתם כאשר עשיתי, על שפם לא תעתו, ולחם אנשים לא תאכלו, ופרכם על ראשיכם, כלומר תלכו עם תפילין ולא תורידו אותם, נעליכם ברגליכם, לא תספדו ולא תבכו, לא יהיה לכם, לא תתאבלו, ונמכתם בעוונותיכם, ונהמתם איש אל אחיו, ונהמתם. עכשיו נבין את ההבדל. יחזקאל מצטווה במעשה הסמלי לא להתאבל על מות אשתו, כי השם ציווה אותו ככה לעשות. מה שיחזקאל אומר כאן, הפירוש של המעשה הסמלי, כלומר שהעם שואל אותו, מה זה, למה אתה מתנהג ככה? למה אתה לא מתאבל? מה קרה? אשתך מתה? איך תגיב? התשובה של יחזקאל היא לא ציווי. לא שיחזקאל אומר להם, ככה אתם מצטווים לעשות. אלא אני אומר לכם שבפועל זה מה שיהיה. כלומר, שלא תוכלו להתאבל. המעט חסד שיש לאדם בתנאים נורמליים, כן, בתנאים נורמליים של חיים, שגם כשקורה דבר נורא, אז הוא יכול להגיב. חלק מהנורמליות של החיים זה כשיש מוות, מגיבים אליו באופן נורמלי, בטקס, במבע רגשי, במחוות סמליות, בהנהגות הלכתיות, כן? אנשים באים, יש ניחום אבלים, כן? זה מה שמאפשר למוות להפוך להיות חלק מהחיים, להיות נסבל. הוא אומר להם, לא יהיה לכם. לא תוכלו להתאבל. מה יהיה? נהמות. ונהמתם איש אל אחיו. לא מילים של נחמה, לא ברכות. למדתם כתובות תפחת עמוד ב', נכון? נחמת האבלים, ברכת המנחם וכו'. לא יהיה. ולא יהיה טקסי אבלות, ולא יהיה זמן לשבת. ונהמתם איש אל אחיו. זאת אומרת, חלק מהטירוף של החורבן, זה לא רק זה שזה קשה, זה לא רק זה שיש מוות, אלא גם לא יהיה זמן ולא יהיה יכולת נפשית לעכל אותו. כן, ככה מתאר הנביא בשם השם כלפי העתיד, כל זה עשירי בטבת, כן? והיה יחזקאל לכם למופת ככל אשר עשה תעשו בבואה וידעתם כי אני אדוני אלוהים. כשזה יקרה בפועל תדעו שכל מה שקרה בדבר השם קרה. ולא תוכלו להתאבל, ולא תוכלו לבכות. ואני אומר שאנחנו רחוקים, קרובים, הדברים האלה נשמעים קשים מאוד, כמעט על קצה הבלתי אפשריים, אבל כיוון שבעשירי בטבת אנחנו מציינים, ועשינו עכשיו גם
יום הקדיש הכללי לנספי, לנרצחי השואה, אנחנו יודעים שגם בשואה דברים בדיוק כמו שהם כתובים פה. אנחנו יודעים שחלק מהאסון הנורא של השואה, וזה יום הקדיש הכללי במיוחד, זה שאי אפשר היה להתאבל. אי אפשר היה לנהוג טקסי אבלות, אי אפשר היה לזכור, אי אפשר היה לבכות. שנים, עשרות שנים, אנשים לא בחרו על המתים שלהם. הן בבת אחת משפחות שלמות, ואי אפשר היה לבכות. כשהם ידעו שזה קורה באותה שעה, במקומות מסוימים. ובטח שאי אפשר היה להתאבל. כלומר, גם אין יכולת עיבוד, ואיזה מחיר יש למשמעות של זה. זה ראינו בדור אחד לפנינו, שני דורות לפנינו ראינו. שמענו מהאנשים, שמענו באופן חי, זה ממשי. לא רק איומים. המשך הדברים. ואתה בן אדם, הלא ביום קחתי מהם את מעוזם מסוס תפארתם, את מחמד עיניהם, ואת מסע נפשם ביניהם ובנותיהם. כלומר, שוב, המחמד עיניך מקבל שני פירושים, בית המקדש ומחמד עיניהם, ובניהם ובנותיהם, מחמד עיניהם. זה הנמשל של המשל, שזה אשתו של יחזקאל. ביום הוא יבוא הפליט אליך להשמעות אוזניים, ביום ההוא יפתח פיך את הפליט, עם הפליט הכוונה, או מעט הפליט, הוא תדבר ולא תיעלם עוד, והיית להם למופת, וידעו כי אני אדוני. מה כתוב כאן? כן, חשוב. אומר לו הקדוש ברוך הוא, וזה אפשר להבין מתוך הדברים, מעכשיו, מהסירי בטבת, הסיר מתבשל, החורבן קורה, הוא מתרחש, ארוך, שנתיים וחצי, כל הסבל, כל העינויים. מה המשמעות הנבואית של המצב הזה? שאתה מהיום שותק. אתה לא נביא. הפה שלך נאטם, נסתם, נעלם, בלשון הנבואה. לא תדבר יותר. באמת, אין נבואות של יחזקאל, אין בכלל נבואות של יחזקאל, מעשירי בטבת, עד, כפי שנראה תכף, יום בו הפליט. עכשיו, כפי שאמרתי, וזה כנראה ריאליה היסטורית, מה זאת בו הפליט? מהרגע שנחסמה ירושלים, גם הקדוש ברוך הוא לא דיבר, אבל גם לא היו חדשות מירושלים, כי העיר הייתה חסומה. נכון? זאת אומרת, גם אי אפשר היה לדעת מה קורה בתוכה. כלומר, שוו בנפשכם את התמונה הזאת שהנביא מצייר, והוא כמי שמספר לעם שנמצא בבבל, רוב העם נמצא בבבל כבר באותה שעה, פתח סוגריים, הרי גלות יהויכין, כן, המפורסמת, יחוניה, מגיעת אסתר, כן, וכולי, הייתה 9 שנים קודם. כלומר, עליית צדקיהו היא בעקבות גלות יהויכין. ורוב העם, מה שקוראים חז"ל, גלות החרש והמסגר, וכולי, רוב העם, שיהודה וירושלים, הוגלו כבר לפני כן, כלומר, גם הערים סביבות ירושלים, וגם מירושלים עצמה. ורק מיעוט קטן, כמה אלפים, קשה לדעת, אולי עשרות אלפים, קשה לדעת, אבל יותר סביר כמה אלפים או עשרות אלפים בודדים, נשארו בירושלים. כן, זאת המציאות, כך שיחזקאל יושב בתוך הגולה, ורוב בית ישראל נמצא איתו, לא עם ירמיהו בירושלים. זה המצב. והוא מספר להם מה קורה בירושלים, כי אין דרך לדעת, הדרך היחידה לדעת, זה מה שהשם אומר לו. הם לא יודעים. ועכשיו השם אומר לו, אין יותר דיבור, אני לא אדבר איתך. וגם אתה לא תדבר עם העם, עד שיגיע שליח מירושלים. מתי יגיע שליח מירושלים? כשהיא תיפתח שוב, מתי זה יקרה? כשהיא תוקה. רק אחרי שהיא תוקה. ביום בו הפליט ייפתח פיך ולא תיעלם עוד. כלומר, עכשיו אני רוצה שנשים את זה על השולחן, תכף נחדד עוד יותר את המשמעות של זה. כלומר, שמי עשירי בטבת עד יום החורבן, או עד יום בו הפליט, תכף נראה, זה לא רק יום הגזרה, עשירי בטבת, ויום תחילת החורבן, ומעכשיו זה פשוט סבל מתמשך וזה לא הפיך, אלא זה גם זמן של שתיקה, שתיקה אלוקית, של הסתר פנים אלוקי. הסתר פנים אלוקי, אנחנו עכשיו פשוטים במונח הזה, זה לא שיש סבל או עונש וכו'. כשהקדוש ברוך הוא מעניש, אבל מדבר, הוא לא מסתיר את פניו. הוא נותן את פניו. ונתתי אני את פניי באיש ההוא. כשאבא מעניש את בנו, אמא מענישה את ביתה, ואפשר גם ההפך בסיכול, הם לא מסתירים פנים. הם כועסים, מחנכים, מתייחסים, וכו' וכו'. כן? כשמישהו מכם, פעם אבא צעק עליו, או אמא צעקה עליו, או ביקורת וכו' וכו', זה לא אי התייחסות, זה התייחסות, זה נתינת פנים. זה חלק מקשר, זה חלק ממערכת יחסים. מה נאמר פה? כל השנים הקודמות, שבהם היו נבואות מאוד מאוד קשות של יחזקאל, הם לא שנים של הסתר פנים, הם שנים של גילוי פנים, בדין. עכשיו נאמר לו, אין דיבור. שתיקה, שתיקה אלוקית. זה הסתר פנים.
ומה קורה בזמן הזה? שתיקה. כמו שבמובן הפסיכולוגי, הנפשי, אי אפשר להתאבל, במובן הדתי, אי אפשר לקבל משמעות, אי אפשר לקבל נחמה, אי אפשר לקבל פירוש למה שקורה. שתיקה. יחזקאל שותק. אנחנו מדלגים לפרק, למד ג', כן, פרק למד ג', פסוק כ"א. ויהי בשתי עשרה שנה, בעשירי וחמישה לחודש, חמישי בטבת, בשנה ה-12, כלומר חלפו 3 שנים לגלותנו, בא אליי הפליט מירושלים לאמור, הוקטה העיר. הגיע הפליט שעליו התנבא בעשירי בטבת בשנה ה-9, וסיפר שהעיר הוקטה. יכול להיות שצריך, השאלה איך מונים כאן, כן? זאת אומרת, זה השנה ה-11, אבל או שהשנה מתחלפת כאן בתשרי, זו אפשרות אחת, ולכן היא 12, או שצריך לקרוא ה-12, כלומר, השנה ה-11. כן? זאת אומרת, 3 שנים מהשנה ה-9. 2 שנים מהשנה ה-9. ויד אדוני הייתה אליי בערב לפני בו הפליט, ויפתח את פי עד בו אליי בבוקר, ויפתח פי ולא נעלמתי עוד. כלומר, יחזקאל מספר, כשהגיע אליי הפליט, שוב יכולתי לדבר. היו לי מילים. לא נעלמתי עוד, והוא חוזר לנבא. וכל הנבואות שלו מכאן והלאה, נבואות נחמה. אבל בשנים הללו, בין עשירי בטבת של התשיעית לעשירי בטבת של ה-11 או 12, שתיקה. נעלם פיו. אין דיבור אלוקי. שתיקה של הנביא, שתיקה אלוקית, העיר מתבשלת, כן, בשר עם ישראל, כביכול, מתבשל. זאת הנבואה של יחזקאל. כדי להבין עוד יותר טוב, מה המשמעות של הפרספקטיבה של נקודת המבט הזאת, צריך לפנות ולשאול, בזה פתחתי, מה קורה בירושלים באותה שעה. ונקודת המבט הירושלמית, היחידה שיש לנו, היא זאת של ירמיהו. ירמיהו באותה שעה נמצא בירושלים. יחזקאל מרחוק אומר שתיקה, אבל בתוך ירושלים יש חיים. מה קורה שם? כן, כל השאלות ששאלנו, זאת אומרת, מנקודת מבטם של היושבים בירושלים, מנקודת מבטו של הנביא הירושלמי, כלומר של ירמיהו, מה קורה שם? באותו זמן, נראה. אז אני אסתכל, נתחיל פרק למד ב' בירמיהו. ככה נקרא בדילוגים כמה חלקי נבואות, כדי לקבל הערכה על המשמעות של הזמן הזה. אז פרק למד ב' בהתחלה, הדבר אשר היה אל ירמיהו מעת אדוני בשנה העשירית לצדקיהו מלך יהודה, היא השנה 18 לנבוכדרצר. שנה העשירית, אתם זוכרים מתי התחיל המצור? בעשירי בטבת בשנה התשיעית. כלומר, השנה העשירית זה תוך המצור. הפסוק אומר את זה מפורש. ואז חיל מלך בבל צרים על ירושלים. ואיפה ירמיהו? הוא מצור בתוך מצור. ירמיהו הנביא היה כלוא בחצר המטרה, אשר בית מלך יהודה, אשר כלאו צדקיהו מלך יהודה למור. צדקיהו כלא אותו, למה? כי הוא היה בוגד. מדוע אתה ניבא למור? כה אמר אדוני, יהי נותן את העיר הזאת ביד מלך בבל ולחדה, וצדקיהו מלך יהודה לא ימלט מיד הכסדים, כי נתון יתן ביד מלך בבל, ודיבר פיו עם פיו, ונתירנה וכו'. לא אכנס לזה, כי זה קשור לכל ספר ירמיהו. ירמיהו מסתובב בירושלים בזמן המצור, ואומר, נפסיד, צדקיהו ישווה, כולנו נפסיד, צריכים לסור את עצמנו לירושלים, מנקודת ראות היסטורית פוליטית, זה בוגד. כשיש מלחמה ויש אנשים מסתובבים ואומרים נפסיד ואנחנו צריכים להיכנע וכולי, וזה ההפך מהמלך, זה בגידה. בסדר? במונחים היסטוריים. בסדר, הוא אמר את זה בדבר השם, זה חלק מהקושי. צדקיהו שם אותו בכלא, לא כי צדקיהו חשב שירמיהו שקרן או בוגד, אלא כי השרים שלו חשבו את זה. שר הביטחון, שר המשטרה, שר וכולי אמרו לו, אי אפשר לנהל ככה מלחמה, זה לא יכול להיות. צדקיהו בעצמו, כפי שמבואר אחר כך, היה מתייעץ עם ירמיהו בסתר. כן? אבל הממשלה שלו, כן? לא הייתה מוכנה שירמיהו יסתובב חופשי. בסדר? צריך להבין את הסיטואציה. שוב, צריך ללמוד את ירמיהו יותר בשביל להבין את כל ההקשר. מה קורה עכשיו שנמצא בחצר המטרה? בשנה העשירית, תוך כדי המצור. מה זה חצר המטרה? במונחים של היום. איך קוראים לזה? מגרש הרוסים. בסדר? פשוט, כאילו, מובן.
בית המעצר של, של העיר. זה מגרש הרוסים. מטרה זה, יש דגש בתת, אם אתם זוכרים, יש נכי פי נון, למדתם את זה בלשון אולי, או שזה לא היה לכם במיקוד, מח שמו המיקוד, ואז אתם לא יודעים, אבל אז יש שורשים חסרים. אז כשיש דגש בתת, זה אומר שמה השורש? מטרה. אז מה השורש? נטר. מה זה נטר? שמר. אז מה זה חצר המטרה? בית המשמר. בסדר? זה התרגום בעברית. טוב. ויאמר ירמיהו, היה דבר אדוני אלי לאמור, הנה חנמאל בן שלום דודך בא אליך לאמור, קנה לך את שדי אשר בענתות, כי לך משפט הגאולה לקנות. זה פרשת בהר, הפטרה של פרשת בהר. ויבוא אלי חנמאל בן דודי, אל חצר המטרה, יאמר אלי, קננה את שדי אשר בענתות, כי לך משפט הירושה, לך הגאולה קנה לך, ועד כי דבר השם הוא, גם זה צריך לדבר פעם, ויקנה את שדי אשר בן דודי אשר בענתות, ויהיה לו הכסף, יכתוב הספר ויכתום, והידידים הוא עושה קניין, קניין בשטר, כאן לומדים הלכות שטרות, ויקח את ספר המקנה, את החתום, המצווה וכו', ויתן את ספר המקנה אל ברוך בן נריה הסופר שלו. ומה? מה הסיפור? והצווה את ברוך לנהם לאמור, כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, לקוח את הספרים האלה, את ספר המקנה הזה ואת החתום, ואת ספר הגלוי הזה, ונתם בכלי חרס למען יעמדו הם רבים, כי כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, עוד יקנו בתים ושדות וחמים בארץ הזאת. טוב, מה אני רוצה מהנבואה הזאת? לכאורה הנבואה הזאת היא סתירה למה שכתוב ביחזקאל. נכון? כי ביחזקאל כתוב שימי המצור הם ימי אלם אלוקי, שתיקה, סתר פנים, אבל הנה יש נבואה, בשנה העשירית, תוך כדי מאה מצור, זאת נבואה. נכון? ומה כתוב בנבואה הזאת? יש לה תוכן, יש אירוע נבואי. הוא אומר, אז שאומר לו, יבוא אליך חנמל, חנמל בא אליו, הוא יגיד לך לקנות השדה, לגאול את השדה, כי הוא בן משפחה, אז הוא יגאל את השדה. ויש מילים, מילים נבואיות, כה אמר השם, עוד יקנו בתים ושדות בארץ הזאת, אז יש דיבור אלוקי. כן, זה, צריך להבין את זה. טוב, אני תכף אראה לכם עוד, אבל שוב, זה צריך 3 שעות בשביל להעביר את הכל. אין דיבור אלוקי ליחזקאל, יש דיבור אלוקי לירמיהו. אם מסתכלים בספר ירמיהו, אפשר לראות שבספר ירמיהו יש נבואות עד שנת 4 לצדקיהו, ואז אין יותר נבואות משנת 4 עד השנה התשיעית, עד המצור, ואז שוב יש נבואות. בין השנה הרביעית לירמיהו, לצדקיהו, סליחה, לשנה התשיעית לצדקיהו, מנבא יחזקאל. בבבל. יחזקאל התחיל לנבא בשנת 5 לצדקיהו. כלומר, כאילו מנבאים, יש תקופה, זה מנבא, זה מנבא, זה מנבא, זה מנבא. כן, משהו, זה נראה נורא נורא מוזר, כן, הדבר הזה. צריך יותר לימוד בשביל לראות את זה. אני כרגע אתמקד רק בנדידת הנבואה, נקרא לה, כן? כאילו הקדוש ברוך הוא נמצא עם, במקום אחד, איפה? עכשיו, זה לא רק עם נביא. ונמצא איפה עם ישראל נמצא, כאילו איפה ההתרחשות. אז עד שנת 4 לצדקיהו ירושלים, משנת 5 לצדקיהו בבל, ואז אין נבואות בירושלים. ועכשיו כשיש מצור, הנביא הבבלי שנמצא עם רוב בית ישראל שותק, שתיקה אלוקית, והנבואה חוזרת לירושלים. טוב, זה כאילו פתרון טכני, אני מסביר, אז כביכול המשדר לא יכול להיות בשני מקומות, מה הבעיה, כן? הרי בתקופות קדומות, יש נביאים שמנבאים במקביל. אנחנו יודעים שבפטרי עשר יש כמה וכמה נביאים שמנבאים באותו זמן. מה, מיכה לא מנבא בזמן שישעיהו מנבא? זה כאילו, יש דיבור אלוקי, יכול להתפזר. לא קשה לקדוש ברוך הוא לדבר גם עם זה וגם עם זה וגם עם זה, ובשני מקומות שונים. נכון, זה אמנם, הדימוי של יחזקאל בהתחלה, בתחילת הספר, הדימוי של המרכבה, כאילו רואה את השכינה עוזבת את ירושלים, והולכת לבבל, אז אולי היא נמצאת עכשיו בבבל, אז באמת לכן היא לא נמצאת בירושלים, אז עכשיו היא חוזרת לירושלים. מה, יש, כן, זה, יש כאן משהו, אבל מה זה אומר, כאילו, מה המשמעות של זה? אז אני לא רוצה לדבר על כל זה, כי זה גדול מדי, אני רוצה להתמקד במשמעות של זה בימי המצור. יש נבואה בירושלים בימי המצור, אבל אין נבואה מבחוץ. מה זה אומר? עוד רגע, לפני תשובה, נראה, מה שקורה אחר כך, איפה נסתכל? בלמד ג' א', תסתכלו רגע, פסוק אחד. ויהי דבר השם אל ירמיהו שנית, ועודנו עצור בחצר המטרה לאמור, כה אמר השם עושה וכו' וכו', ואז בפסוק ד',
כי זה, כלומר, זה בחצר המטרה, זה בזמן המצור, אותו דבר. כי כה אמר השם אלוקי ישראל, בתי העיר הזאת, בתי מלכי יהודה, הנטוצים אל הסוללות ואל החרב, באים לכם את הכסדים, ולעם את פגרי האדם אשר ריקיתי באפי. כלומר, שעוד מעט חורבן. הנני מעלה לארוחה ומרפא ורפתים, וגיליתי להם עטרת שלום ואמת, ושיבותי את שבות יהודה ואת שבות ישראל, ובניתיה, פסוקים הבאים, עודי שמה בערי יהודה ובחוצות ירושלים, כל אסון וכל שמחה. זה נבואה שנאמרת בחצר המטרה בירושלים בזמן המצור. נבואה מפורסמת הזאת. כן, רצף הנבואות. עוד יהיה במקום הזה החרב מעין אדם. בעצם ימי המצור, ירמיהו מנבא. אלה. אחר כך, מלמד ד' פסוק א', הדבר אשר היה אל ירמיהו מעת השם ומחצר וכו', אל צדקיהו, כה אמר השם, לך אל צדקיהו, תגיד לו, הנה תן את העיר הזאת ביד מלך בבל, ושרפה באש, וכו'. ואז, בפרק, באותו פרק, בפסוק ו' כתוב כך, וידבר ירמיהו נביא אל צדקיהו מלך יהודה את כל הדברים האלה בירושלים, וחל מלך בבל נחיים אל ירושלים וכל הרי יהודה הנותרות, אל אחיש ואל הזקה, כי הנה נשארו בערי יהודה, הרי מבצר, אז הצבא הבבלי טיפל גם ב... הרי המבצר לחיש והזקה, תל לחיש, אתם יודעים זה, תל גדול. איפה הייתם בחנוכה? לא בלחיש. זה תל מקראי גדול, תל לחיש ותל הזקה. כן, זה הממצאי המקראי מהחשובים יותר שיש בארץ ישראל, מתקופת המקרא, אולי חוץ מירושלים. והן נשארו בערי יהודה, אז חל מחבל צר עליהם, זה גם חלק מהחורבן. ואז, הדבר אשר על ירמיהו מעט השם, אחרי קרות המלך צדקיהו ברית, את כל העם אשר בירושלים לקרוא להם דרור, לשלח איש את עבדו ואיש את שפחתו העברי ורבייה חופשין לבלתי עבוד בם ביהודי אחי הוא איש, הם שחררו את העבדים. כן, בעצם ימי מצור הם שחררו את העבדים. וישמעו כל השרים וכל העם אשר בא בברית לשלח איש את עבדו ואיש את שפחתו חופשים לבלתי עבוד במד, וישמעו וישלחו. וצדקיהו יזם שחרור עבדים המוני, וכולם שחררו את העבדים, את העבדים העבריים שהיו להם, כמצוות התורה. לפני כן הם לא עשו את זה. וישובו אחרי כן וישיבו את העבדים ואת השפחות אשר שילחו חופשים ויכבשו לעבדים ולשפחות. זה קורה כל כך מהר בפסוקים שאי אפשר לעשות את הקצב. כלומר, מספרים לנו שחררו את כל העבדים, פסוק אחר כך מספרים לנו שהחזירו את כל העבדים. מה זה? ואז יש שוב דיבור אלוקי. וגם זה בעצם ימי המצור. תכף נגלה את הסוד, מה קרה. ויהי דבר השם אל ירמיהו, כה אמר השם אלוקי ישראל, אנוכי קראתי ברית אבותיכם שמקץ שבע שנים, פסוק י' ד', תשלחו איש את אחיו העברי אשר ימכר לך ואתך שש שנים, ושילחתו חופשי מעמך, זה דברים פרק ט' ו', ולא שמעו אבותיכם אליי ולא יטו את אוזנם, ותשובו אתם היום ותעשו את הישר בעיניי, לקרוא דרור איש לרעהו, עשיתם תשובה. ותכרתו ברית לפניי בבית אשר נקרא שמי עליו, ותשובו ותחללו את שמי, ותשיבו איש את עבדו ואיש את שפחתו, אשר שילחתם חופשים לנפשם, ותכבשו אותם להיות לכם לעבדים ולשפחות. לכן, כה אמר השם, אתם לא שמעתם אליי לקרוא דרור איש לאחי ואיש לרעהו, ולא התמדתם בשחרור העבדים, לא קראתם דרור, לשון הפסוק ויקרא פרק כ"ה, וקראתם דרור בארץ לכל יושביה, הנני קורא לכם דרור נאום השם, מידה כנגד מידה, כמובן ספרותי, אל החרב ואל הדבר ואל הרעב, ותתחיל לזהבה לכל ממלכות הארץ. מה? משתמע, או כמעט משתמע, מהדברים של ירמיהו האלה, תוך כדי ימי המצור. זאת אומרת, היה שחרור עבדים, ואחר כך היה לקיחת העבדים בחזרה. מה משתמע מהדברים שלו? כיוון שאת, בוא נגיד, מה הוא אומר, בטוח. הוא אומר, כיוון שאתם לא קראתם דרור אז, הנני קורא לחרב, לרעב וכו'. מה משתמע? שאפשר היה לחזור בתשובה. נכון? זה מה שמשתמע. שאם הם היו עומדים בתשובתם, ולא שהם חזרו בתשובה בכל המובנים, אבל בתשובתם הזאת, לשחרר את העבדים, אז הקדוש ברוך הוא גם היה משחרר אותם חופשי. נכון? כמעט כתוב, זה לא כתוב. אבל זה כמעט כתוב, זה משתמע מתוך הדברים. לא כתוב למה הם שחררו. אין דיבור אלוקי לפני כן. זה לא שכתוב ירמיהו אומר, אני קורא לכם לשחרר את העבדים, בדבר השם, ואז הם משחררים. לא, צדקיהו קורא את ברית. הם משחררים את העבדים. אם זה היה מחכה עוד קצת, עוד כמה חודשים, עוד שנה או משהו כזה, אולי גם הקדוש ברוך הוא היה קורא דרור, זה מה שמשתמע, אבל זה לא קרה, אז אנחנו מקבלים מיד את נבואת הפורענות. דילגנו על זה. הוחמצה הזדמנות. מה, אז כן יש אפשרות לחזור בתשובה, זה לא כמו שכתוב ביחזקאל.
נכון? בחזקאל אמרנו שלא. נכון? טוב, נגלה את הסוד. למה הם שחררו את העבדים? קודם כל, ברור, הם רצו לעשות תשובה. אבל אתם יודעים, לפעמים יש כל מיני דברים חיצוניים שדוחפים מעשי תשובה. תשובה לאומית, זה לא תשובה פרטית, כן? זה יוזמה של המלך. בואו נשחרר את העבדים, כן? כולנו. האדונים, השרים וכו'. למה הם רצו לעשות תשובה? יש רקע היסטורי. נהפוך דף, אם אתם בתנ"ך קוראים. לפחות. אולי יותר מדף. יא? לא, זה יותר מדף, זה בלמד זין. בלמד זין, בהתחלה, כתוב, מסופר ככה. נמלוך מלך צדקיהו בן יושיהו, זה חזרה טיפה אחורה, תחת קוניהו, לא יכין בן יקים, ואז הוא לא שמע אל דבר השם, ואז היה מצור. טוב, נרתירו. וישלח המלך את יוחל בן שמליה, בסוג ג' בלמד זין. וצפניהו בן מסיע הכהן, אל ירמיהו הנביא לאמור, התפלל נא בעדנו אל השם אלוקינו. הנה, אתם רואים מה שהזכרתי קודם, בסתר צדקיהו שולח שליחים לירמיהו שהתפלל בשבילו. כאילו, זה כן, זה... זאת היחסים מורכבים, הוא לא באמת היה נגדו, אבל הוא לא יכול היה לנהל מדיניות, את המדיניות של ירמיהו בשלטון שהיה מסביבו. יש לנו דימוי שמלך עולה, הוא עושה מה שהוא רוצה. מלך לא עולה, הוא צריך עוד מלך חזק מאוד מאוד כדי לעשות מה שהוא רוצה. מלך עולה ויש כל מבנה השלטון הישן. עכשיו אתם רואים את זה עם הקמת הממשלה, כולם מפטרים את המנכ״לים שלהם. למה? כי המנכ״לים שלהם זה הגוורדיה הישנה, זה שלטון הישן. הם רוצים לנהל אחרת את המדינה. בסדר? זה חלק מה... אבל זה לא כל כך פשוט, זה לא קורה מיד. יש הרבה ירושות, וצדקיהו יש לו... יש מסביבו ירושות מאוד משמעותיות, בעיקר של אבא שלו, של יהויקים. יהויקים הוא אח שלו, הוא לא אבא שלו, כן. נו, אז מה קורה? וירמיהו בא ויוצא בתוך העם, ולא נתנו אותו בית הכלו. כלומר, באותה שעה, למרות שהיה מצור, הוא לא היה בחצר המטרה, זה מה שכתוב. הוא כן היה יכול לצאת ולבוא. לא כמו בתקופה האחרת. עכשיו, זה, הפסוקים הבאים הם דרמטיים. וחיל פרעה יצא ממצרים, וישמעו הכסדים הצרים על ירושלים את שמעם, ויעלו מעל ירושלים. כלומר, מה כתוב בפסוק הזה? שהכסדים, הבבלים, כבר היו בירושלים, כלומר, זה אחרי הסירי בטבת, זה כבר במצור, לפי הפסוק הקודם. חיל פרעה יצא להילחם נגד הכסדים. למה חיל פרעה יצא להילחם נגד הכסדים, אתם יודעים? אם למדתם נבואה קצת, אתם צריכים לדעת. טוב, לא נכשיל אתכם. הייתה ברית בין צדקיהו, ברית הגנה בין צדקיהו לפרעה. ירמיהו כ"ז, תסתכלו, יחזקאל, כמה מקומות נמצא. כן, הייתה ברית הגנה. צדקיהו, מבחינת המדיניות הפוליטית שלו, פנה לקואליציה עם המצרים, כן, נגד הבבלים, זו הייתה התפיסה שלו, וזה יגן עליו. אז הייתה לו ברית עם פרעה, אז כיוון שהם הגיעו ליהודה, אז פרעה יצא לקיים את הברית שלו, להילחם בשבילנו, זה דבר יפה. יש כוח לפרעה. כן? פרעה ההוא, כן? זה שם גנרי. טוב, אז מה עשו הכסדים? עלו מעל ירושלים. מה אומר להם הנביא? ויהי דבר השם אל ירמיהו הנביא לאמור, כה אמר השם אלוקי ישראל, כה תאמרו אל מלך יהודה שולח אתכם אליי דורשני, הנה חיל פרעה יוצא לכם עזרה, שב לארצו מצרים, ושבו הכסדים לכם אל העיר הזאת, ולכדוה שרפוה באש. מכלל הנבואה אני שומע מה חשבו בירושלים. מה הם חשבו באותה שעה? הכסדים צרו על ירושלים, ועזבו את ירושלים כדי להילחם פרעה. אז מה הם אמרו? מה? נגמר! כנראה נביאי השקר, אלה שאמרו שלום, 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 צודקים, ירמיה אותה, נכון? זה נגמר, זה היה לרגע, זה עבר, אין? טוב, עכשיו נשחזר את הסיפור. מתי זה קרה בדיוק? זה היה כנראה תוך כדי השנה העשירית. כן, הסיפור הזה של פרעה והרפיית המצור, כן, לכמה חודשים כנראה, ואחר כך חזרת המצור. נשחזר את הסיפור, התחיל המצור, נהיה מאוד מאוד קשה בירושלים. ככה זה במצור, נכון? נהיה מאוד מאוד קשה בירושלים. בירושלים היו הרבה מאוד אנשים עשירים, כמו שאנחנו יודעים, כן? מבית שני, מבית ראשון, וככה מטבע הדברים. עיר הממלכה, והיו להם הרבה עבדים. טוב, אתם מבינים שאם יש... למה אנשים מחזיקים עבדים? כדי לשרת אותם, וכדי... העבדים מחזיקים את הנכסים, כלומר, כמו בימינו. כלומר, יש להם שדות, יש להם... צאן ובקר, יש להם תעשייה וכו'. איפה היא נמצאת? היא לא נמצאת בין החומות. אף אחד לא ראה צאן בין החומות. אתם יודעים איך זה בין החומות. זה אתם מכירים, נכון? ואין שדות בין החומות. איפה זה נמצא? בחוץ. נכון?
ועכשיו תחשבו על המצב. יושבים אנשי ירושלים בתוך ירושלים, יש מצור, אין לעבדים מה לעשות, אין עבודה, כי אי אפשר לצאת מחוץ לירושלים, והאדונים צריכים לפרנס אותם. נכון? מי רוצה להחזיק עבדים במצב כזה? טוב, למה אנשים בכל זאת מחזיקים את העבדים? כי אולי זה ייגמר עוד רגע. מה אומר צדקיהו? בואו, ננצל את ההזדמנות. נכון, זה דיעבד שבדיעבד שבדיעבד, אבל נעשה מעשה טוב, נקיים את מצוות התורה, נשחרר את העבדים. באמת לא צריכים אותם. זה רק יכול להקל על האדונים. שעת הכושר הזאת עובדת, ואכן, אדוני ירושלים, עשירי ירושלים, משחררים את עבדיהם כמצוות התורה, מתוך שלא לשמה, בא לשמה. יש בזה משהו. נכון, המצב קשה, נכון, יש נסיבות, אבל בכל זאת, אפשר גם להתנהג אחרת, אפשר להיות עוד יותר אכזרי. אפשר להשאיר אותם עבדים ולא לתת להם אוכל. כן? זאת אומרת, גם זה יכול להיות. אז אנחנו לא מלמדים קטגוריה על זה שמעשה השחרור הזה נעשה בתוך נסיבות קשות מאוד, ואולי גם עזר להם, יכול להיות, סוף סוף קימו את מצוות השם. נו, אז למה החזירו? אתם כבר יודעים למה החזירו, למה החזירו? כי פרעו יצא, והכסדים עזבו את ירושלים, מיד ראו יש הזדמנות לחזור ולאבד את השדות, ולראות את הצון, ולהפעיל את בתי החרושת, וכו' וכו'. אז החזירו אותם. אז זה פשר הנבואה לפני כן, כן? זה פשר הנבואה בעצם ימי המצור. עכשיו, כל זה קורה בלי שהשם אומר להם, תעשו תשובה. עכשיו אני רוצה לבאר לעניות דעתי, כן, אז איך אנחנו מחזיקים את הסתירה לכאורה, את המסרים השונים שעולים בנבואות, ועם אלה גם את המשמעות של הסירי בטבת, ובזה נסיים. יש בנביא ירמיהו לא מעט דיבור של הנביא, ודיבור אלוקי תוך כדי ימי המצור. במובן הזה, זה מאוד שונה מיחזקאל. מה טבעו של הדיבור הזה? בואו ננסה להקשיב לו. הוא קשור בעיקר לשני מוקדים. אחד, הנבואות של ירמיהו בתוך ימי המצור הן נבואות תקווה ונחמה. רבות מנבואות התקווה והנחמה של ירמיהו נאמרו בירושלים, בחצר המטרה, תוך כדי שירושלים במצור, והוא מוחזק כאסיר בחצר המטרה. עוד יקנו בתים ושדות בארץ הזאת, נאמר כשחנמל בא אליו כאסיר שנמצא בבית המעצר במגרש הרוסים, והוא אומר, עוד יקנו בתים ושדות בארץ הזאת, ועוד ישמע בערי יהודה וחוצות ירושלים, נאמר בזמן המצור. אין? עכשיו, זה דבר מאוד מאוד משמעותי, במובן הזה זה שונה מיחזקאל. ירמיהו נמצא בירושלים עם אנשי ירושלים, והמסר הנבואי שגם בשעת החורבן הקשה ביותר, יש אחר כך, יש תקווה, כן, יש אחר כך. זה לא מסר שמעודד חזרה בתשובה. ירמיהו לא אומר בימי המצור, תחזרו בתשובה, תהיה גאולה. הוא אומר, יהיה חורבן, ואחר כך תהיה נחמה. במובן הזה הוא לא סותר את יחזקאל. לא תשמעו ממנו לפני המצור, בשנת 4 לצדקיהו, ואחת לצדקיהו, ולפני כן וכולי, ירמיהו יאמר, יבוא חורבן, אבל אם תעשו תשובה, החורבן יימנע. תוך כדי ימי המצור הוא לא אומר את זה, אף פעם. אבל הוא אומר, אחרי שהדף הנורא הזה יסתיים, ייפתח דף חדש. ואת זה צריך עם ישראל לשמוע באוזניו, תוך כדי ימי המצור. כלומר, שהקדוש ברוך הוא מקדים תרופה למכה, במונחים נבואיים, כלומר שתפיסת הנחמה, תפיסת החזון של עוד ישמע בערי יהודה ופחוצות וירושלים, היא לא מאוחרת, היא לא תבוא רק אחר כך, היא קיימת כבר לפני כן, גם כשהחורבן בוודאי בו יבוא. זה מסר אחד שעולה בירמיהו. מסר שני. עכשיו נקשיב. כמו שאמרתי, הנביא לא אמר להם תעשו תשובה בימי המצור, זה לא כתוב. במובן הזה שני הנביאים רואים בעין אחת בדבר השם את זה, שברגע שהתחיל המצור, התחיל החורבן. העיר מתבשלת. החומות הן דפנות אסיר, כותלי אסיר, כן? ומה שקורה עכשיו זה שהאש בוערת והבשר נשרף. במובן הזה הם מסכימים, הם לא חושבים אחרת. אבל אז קורה משהו שהוא לא תוצאה של יוזמה נבואית. אתם מבינים? אבל זה לא שהנביא יזם את זה. קורה משהו שהוא תוצאה של המציאות. עם ישראל עושה, המלך יוזם, השירים יוזמים, הם יוזמים שינוי תוך כדי בלי שהנביא אומר כלום. הקדוש ברוך הוא לא נמצא שם. מה העמדה של הנביא? מה העמדה של הקדוש ברוך הוא? זה כאילו בא מבחוץ, זה לא חלק מהסיפור.
ופה קורה עוד משהו שאני חושב הוא משמעותי מאוד, ועכשיו צריך לדבר בשפה של בחירה ובשפה של ייחוד, כן, כמו שרמח"ל מלמד אותנו. כלומר, צריך לדבר כאן בסיבתיות כפולה, סיבתיות אנושית וסיבתיות אלוקית. בסיבתיות האלוקית, כן, בהנהגת הייחוד, התוצאות ידועות, אנחנו יודעים מה יקרה בסוף. לא יכול לקרות אחרת, יהיה חורבן. נכון? וזה מה שכתוב ביחזקאל. אי אפשר לחזור, שירמיהו אומר. אי אפשר לחזור אחורה, העיר תחרב, כן? ולכן, מנקודת ראות אלוקית, אין דיבור, אין נבואה שאומרת תחזרו בתשובה. יש דיבור כדי להכין את הקרקע לאמונה הגדולה של הנחמה ושל הנבואה אחרי החורבן. שלא יחשבו, זהו, זה נגמר. כמו שאמרתי לכם שיש חורבן עוד לפני שהעליתם על דעתכם בכלל, שתהיה אומה כזאת בבלים, ולפני שהם העלו על דעתם לבוא ארץ ישראל, אני אומר לכם עכשיו בעצם ימי החורבן, כשהעיר נשרפת, שתהיה נחמה, כשאי אפשר אותה לדעת שיהיה בניין מחדש. כן, הבלתי אפשריות. אחרי עוד יקנו בתים וסדות בארץ זאת, לא קראתי, ירמיהו אומר, איך יכול להיות? כן, אי אפשר להבין את דבר השם. אומר, זה בלתי אפשרי. זה ההפך הגמור מהמציאות. כן, זה ההפך הגמור מהמציאות. בגלל זה נאמר. אז במובן הזה, ברור שהחורבן יבוא, אי אפשר, והנביא לא קורא יותר לתשובה. ירמיהו קורא לתשובה כל חייו, לא בזמן המצור. הוא לא קורא לתשובה. אבל הנה יש בני אדם, יש בחירה. ועם ישראל בוחר בדיעבד, שלא לשמע, לא משנה, אבל הוא בוחר לקיים את מצוות התורה לעשות ברית. כולם משחררים את העבדים, לוקחים סיכון. וכאילו פתאום נשאלת השאלה כלפי שמיא, רגע, ריבונו של עולם, נכון, אתה לא אמרת, אתה כבר גזרת, בהנהגה שלך החורבן צריך לבוא, אבל למה צריך לעשות תשובה? מה המשמעות של זה? כן? עכשיו, זו פרספקטיבה שאין ביחזקאל. למה? כי יחזקאל לא קרוב. הוא לא נמצא בתוך הנהגת הבחירה. הוא רואה רק את התמונה האלוקית, אבל היא קיימת בירמיהו. ואני רוצה להגיד יותר מזה, שגם נבואות הנחמה שנאמרות בעצם ימי המצור, שאין אצל יחזקאל דברים כאלה, יחזקאל זה רק אחרי החורבן ייגמר לדבר על נחמה. גם הן נאמרות בתוך הנהגת הבחירה, כי הן נאמרות בשביל האנשים החיים שצריכים להאמין, שצריכים אחר כך לפתח תקווה, כדי שיהיה לזה בסיס. יחזקאל מרחוק, זה לא משנה. אבל צריך להחזיק את האנשים האלה, את הנשמות האלה. רגע אחרי החורבן, מישהו יצטרך להתחיל. אז ירמיהו מדבר איתם, הוא אומר להם, תראו, אני קונה שדה עכשיו. כן, זה אומר להם, בשבילם. ובהנהגת הבחירה, נשאלת השאלה כלפי שמיא, ריבונו של עולם, מה אתה אומר לזה? מה אתה עושה? אתה לא אמרת כלום, אתה כבר החלטת, אבל הם אומרים אחרת. מה אתה עושה? בלי נבואה, בלי קריאה לתשובה. אין קריאה לתשובה, השם כבר החליט. העיר כבר נשרפת. אבל תוך כדי שהעיר נשרפת, פתאום יש דבר כזה. מה זה אומר? טוב, מה קרה בסוף? זה לא יחזיק. זה שזה לא יחזיק, זה משקף את הנהגת הייחוד. כן, זאת אומרת, חוזר, כי יש גזירה אלוקית. אבל זה שלרגע היה אפשר לחשוב שמשהו ישתנה, וירמיהו אומר את זה בעצם, במובלה, הייתי קורא לכם דרור אם הייתם מחזיקים מעמד, זה אומר שגם כשהקדוש ברוך הוא החליט, וגם שהנהגת הייחוד זה חייב לקרות וכו', יש בחירה כאן למטה, כאילו, כן, וזה סותר, אבל זה תמיד סותר, כן, זאת אומרת, אין לי מה לעשות עם זה. זה סותר כי הנהגת הבחירה והנהגת הייחוד סותרות. המהלך האלוקי שאומר, זה צריך להסתיים, הוא חתום. וזה המהלך שיחזקאל מביא לידי ביטוי. ולכן בפרספקטיבה של יחזקאל, שהיא פרספקטיבה של הנהגת ייחוד, של הנהגה האלוקית, אין תשובה, אין דיבור, ויש אלם, אלם, אין דיבור. אצל ירמיהו יש דיבור, כי יש אנשים, כי זה קרוב. אנחנו צריכים לשמוע את שתי הפרספקטיבות האלה. ולכן גם יש כמה צומות. כי אנחנו קולטים את המציאות מעמדות נפשיות ומטאפיזיות שונות. כן? כתוב לך את עצם היום הזה, הפייטן שבו פתחתי, זה לספר את הסיפור מנקודת הראות האלוקית, של הגזרה, של השתיקה, של הסתר הפנים, שמעכשיו אין יותר אנשים, יש נתחים, זה המילים הקשות שלו. אין יותר אבל, אין רגשות, אין עולם אנושי, הוא לא קיים יותר. נהמות, כן, של בעלי חיים, אבל לא בני אדם, אין שם יותר בני אדם בפנים. כאילו, בוטל הממד האנושי. זו הפרספקטיבה הנוראה של יחזקאל, שהיא עשירי בטבת, היא צום עשירי בטבת. זה צום עשירי בטבת. בשביל ירמיהו, צום עשירי בטבת, הוא גם, זה, אבל אצל ירמיהו יש משהו אחר. הוא גם פתיחה של נבואות נחמה נפלאות, שעד היום הם השירים שאנחנו שרים בחתונות וקוראים, וההפטרות שאנחנו קוראים. כן, זה, גם זה, כן, זה שונה. וגם יש שם אנשים, חיים, עם רגשות. הנבואה מרחוק אומרת, אין רגשות וכו', אבל מי שנמצא קרוב יודע שיש רגשות. וזה הנהגת הבחירה, זה עולם הבחירה.
ושם יכול להיות שלמרות מה שהקדוש ברוך הוא אומר, הכל יתהפך ברגע האחרון. ולמרות שאין קריאה לתשובה. ולכן, נקודת המבט של ירמיהו היא אחרת. מירמיהו אנחנו נקבל במרכאות, כאילו, כן? את הצומות הבאים, כן? את 17 בתמוז, את 9 באב. כן? כי בשבילו זה רק ברגע האחרון. לא בסירי בטבת. בסדר? אז אלה שאני קוראות המבט, נסתפק.